אז לא היה משמעות לאיחוד. אבל בהנחה שהאיחוד השפיע בצורה כלשהי, זה אומר שגם תהיה השפעה כלשהי לגבי רמת המינון של הטוב והרע. אחרת לא הייתה שם משמעות לאיחוד. נכון? יכול להיות מבעות חיובי. לא אמרתי שלא. אני רק אומר שאם אין שום משמעות לאיחוד הזה, לאיחוד הזה, אז אין משמעות. זאת אומרת, ניסו לעשות שלום, לא הצליחו. לא, יש משמעות. כשהצד הרע, יהיה קצת יותר טוב ממה שהוא היה קודם. בגלל שהיא לימד... יפה. אבל יכול להיות גם הפוך. כשהצד הטוב, היא לימד יהיה קצת יותר רע. כן, אבל לא, אבל אתה אומר ששתי... או שהרע יעבור לתוך הטוב, או שהטוב יעבור לתוך הרע, אבל משהו ישתלם בסוף במינונים. כן, לא, אני אומר שהצד... נגיד, בהלכה שהצד הרע משתפר, וילך לכיוון הצד שהוא חצית או חצי רע. אז זה התקדמות לכיוון הטוב. התקדמות לכיוון הטוב, כן. נכון, אבל גם יכול להיות הפוך. התקדמות לכיוון הטוב. אבל גם יכול להיות הפוך, נכון? כן. אני חושב שלגבי זה... אחר כך צריך לראות איפה בתוך כל בן אדם ובן אדם יש תהליך שבו החצי טוב חצי רע מתחבר עם הרע. אני חושב שדווקא מסתכל על זה בהתבוננות פנימה גם כן, והכוח הפרווה הזה הוא המכה של העסק פה. למה? לא, לא, כי אם לא היה באמת את הרשות הפלסטינית, היה הרבה יותר שקט מבית מסוים, כי אתה יכול ללחם וזהו. הכוח הזה, הכוח הזה הוא עושה את הבלגן. למה? אני אגן לך, נעשה שזה, כל פעם, שגע. ואז אתה נותן לו את השטח, ואז הוא דופק אותך אחר כך מהסיבוב. עכשיו, אם זה יכול להיות דבר מצוין לחיבור הזה, אני לא יודע למה הם רואים את זה כדבר רע, כי זה יכול לדעתי להיות יותר טוב. או שהולך להיות פה, או זה הולך להיות פה לכיוון אחד. למה רואים את זה כרע, או למה רואים את זה כאולי רע? או אולי רע. לא, כי אולי רע זה ברור למה רואים את זה, כי זה אולי רע. לא, כן, אבל אם הם מסתכלים על זה כרע, אני חושב שדווקא הדברים הולכים לכיוון... מדינת ישראל כבר הניחה שזה רע. בסדר? למה? למה? כי אם יש להם אינטרס לא לעשות שלום, זה כל הסיפור כולו. אוקיי, זה גם אופציה. כי אם זה טוב, אז מה, אנחנו נחזיר להם? לא, הנה, מצאנו תירוץ, למה לא לעשות איתם שיחות? הנה, מצאנו את ההסבר, למה אנחנו לא מדברים איתם? אני חושב אבל שהיא נקיטת העמדה הזאת, שנמצאת... שאולי היא מוצדקת דרך אגב. יכול להיות שהיא מוצדקת. לא בטוח, אולי זה נכון. אולי זה נכון שבאמת לא צריך לדבר איתם, כי אולי באמת היא להתגלה פרצופה אמיתית. כל יכול להיות. אני אומר, הנה כיתת עמדה הזאת, היא זאת שיוצר את הבלגנים. כי אם, אוקיי, יש איזה מחנה שאומר, זה טוב, זה רע וזה, ושולחים לפתור את העניין הזה, או שלא... או שאתה נלחם, או שאתה משלים איתו. או שאתה זה וזהו. אבל הזיגזוג הזה שם, של הרשות הפלסטינית, לדעתי זה הגורם הכי בעייתי שם. כי הוא... מולגו. ככה, פעם כן, פעם לא, פעם למה לא, הוא לא ברור, וזה מה שיוצר בעצם חוסר אוקיי, עכשיו השאלה הנשאלת היא, שני הכוחות עשו, שמנסים, מדברים על איחוד, החמאס והפתח. איפה בתוך כל אחד ואחד יש תהליך שהכוח הרע שלו, שבו, שאומר המציאות רעה, והכוח שאומר המציאות לא רעה, לא טובה, איפה יש תהליך ששני הכוחות האלה מתאחדים, ואז אתה לא יודע איך זה השפיעים על הטוב שלך או לא? עוד פעם, תחלב את זה. יש פה שלושה כוחות? כן. טוב, נגיד, טוב... לא טוב ולא רע ורע. בסדר? עכשיו אנחנו אומרים ששני אלה מתאחדים. עכשיו, איפה בתוכך יש התאחדות של הפשרנות עם הכוח של הרע? ואז אתה אומר, אם הפשרנות והרע התאחדו, האם זה אומר שהרע התפשר או שהפשרנות הפוך להיות רעה? איפה יש בתוך האדם את זה? אתם לא יודעים? המייצג את הרע. שאלה מה מייצג את הרע? הרע זה המחשבות שאומרות לך שרע, שהכל רע. כמו שה... יש, תראי, יש בתוכך שני כוחות, יש תפיסת מציאות שאומרת, הכל רע. באידיאל, זה תהיה תפיסת מציאות שאומרת שהכל טוב, נכון? שהכל טוב. עכשיו, יש תפיסת מציאות שאומרת, הכל רע. יש תפיסת מציאות, שיש כאילו בתוך האדם כוח שתמיד מקטר, יש כוח שתמיד אומר זה בסדר, ויש כוח שאומר, לא, אתה יודע, אני לא תמיד אקטר, לא תמיד אגיד זה בסדר. עכשיו, איפה המצב שבו שני כוחות, שהכוח שאומר, תמיד מקטר, והכוח שלפעמים מקטר, לפעמים לא מקטר, לפעמים משלימים. או איפה הם מנסים להשלים. אז הם עושים בחירות, ואז יש את כל הסיפור. נו, איפה? אז אני רוצה להגיד משהו... מה? אני רוצה להגיד משהו יקר, אבל אני חושב, אני חושב לי כסף, ואני אוהב כסף. אז אני עושה להתפשר, ואני אומר, טוב, אז יש צד שאומר, אל תקנה... יש כוח שאומר, תקנה בכל מקרה, יש כוח שאומר, תקנה בכל מקרה, יש כוח שאומר, אל תקנה בכלל, ויש כוח שאומר, תקנה רק אם זה תלוי במחיר. אז כן, אז זה תלוי, אז אני יודע, זה יכול שזה יהיה קצת הרע. זאת אומרת שאני, לא יודע, אשחט את הוויזה ויגיע לקראתי בסוף, ואז אני אקח לרע. רק יהיה לי מינוס. או שיש צד שיתפשר, תבין, ואז... אני שואל שאלה אחרת. איפה הרגע בתוכך שהכוח הפשרן
מתאחד עם הכוח הרע. איפה זה? זה מה שעכשיו ראינו, נכון? מה ראינו עכשיו? שהחמאס הפתח מתאחדים? יש כוח שאומר אני בעדך, אולי. יש כוח שאומר אני נגדך, ודאי. איפה הם מתאחדים? אצלך. יש בתוכך כוח שאומר, לא משנה מה תעשה, אני אעשה לך את החיים הרעים. בסדר? יש כוח שאומר, לא משנה מה תעשה, אני אעשה לך את החיים טוב. ויש כוח שאומר, תראה, לפעמים אני אעשה לך טוב, לפעמים אני אעשה לך רע. איפה המצב בתוכך שפתאום הכוח שאומר, אני תמיד אעשה לך רע, אתה תמיד תראה שלילי. לא, בתוכך, איפה הם מתאחדים? לא, איפה הם מתאחדים? איפה הם מסוים? אתה מתקבל לסיטואציה מסוימת בחיים? בתהליך, תהליך שעובר עליך. יש משהו שעובר על הבן אדם, שגורם, שמביא את הבן אדם למצב, שבו המחשבות השליליות שלו מתאחדות עם המחשבות הפשרניות שלו. ועכשיו אתה לא יודע אם זה לטובתך או לרעתך. דבר. ייאוש. למה ייאוש? ייאוש זה לצד הנגטיבי. לא, אבל יש לך ייאוש, ואז היה לך, לא, תשמע, וזה... זה לא כזה, את התייאש, ויש לך דבר לך, כאילו, יעני, לא אתראה את הצד הכוס המלאה, וענייני וזה, ופתאום גם זה שובה של הכוס המלאה, אומר, הכל שחור. זה אומר שהפתח עבר לצד החמאס. זה לא נקרא איחוד. אני מדבר על איחוד שיכול להיות לצד החיובי. לכיוון החיובי אתה מדבר. זה לא נקרא איחוד. זה נקרא שמישהו מהפתח ברח לצד של החמאס. נכון? הכוח הפשרן, שאמר, תראה גם את החצי החיובי, הפסיק לראות את החיובי, עכשיו הוא רואה רק את השלילי. נכון? אז יפה, איפה בתוך האדם יש... נו, מה התשובה? אתה לא יודע. תן לנו לחשוב קצת. מה, אתם לא מבינים? מאוד פשוט. אני אסביר לכם, בכל בן אדם ובן אדם יש שלושה כוחות. אבל יש יום שאתה קם הבוקר, ואתה מבין שאין הבדל בין להגיד הכל שלילי, לבין חשיבה חיובית. תראו, יש חשיבה שלילית, שלילי, כל שלילי, בסדר? מסתכל רק על חצי הכוס הריקה. אומר לך לא, מסתכל על כל הכוס, אומר לך כולה ריקה. הפסימיסט. כן. לא, אני אינק, לא, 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 לא. תסתכל. יש חצי כוס מלאה, חצי כוס ריקה. עכשיו, יש כוח אחד שרואה את כל הכוס כריקה, אומר, אם היא לא מלאה עד הסוף, לא שווה כלום, הכל רע. יש כוח אחר שאומר, לא, הכל טוב. החצי המלא טוב, החצי הריק טוב. ויש כוח שאומר, לא, זה טוב, זה טוב, זה רע. בסדר, עכשיו, יש את שלושת הכוחות באדם לגבי כל דבר בחיים, אותו דבר. אבל יש יום מסוים שבו האדם מבין שלהגיד, שבן אדם אומר, תראה, אני רוצה להיות במצב של הכל טוב, תמיד. עכשיו, כשבן אדם אומר, אני רוצה להיות במצב של הכל טוב תמיד, מה הוא בעצם אומר? הוא בעצם עושה השתברות של שני הכוחות האחרים שבו. הוא בעצם אומר לעצמו שהמחשבה שאומרת שהכל רע, או המחשבה שאומרת שחצי טוב חצי רע, הם שוות. כשבן אדם אומר, אני לא מוכן להתפשר, כשהוא אומר, אני רוצה שהכל יהיה לטוב ושלמות, נמאס לי מחשיבה חיובית, נמאס לי מחצי הכוס המלאה, הוא בעצם, מה שקורה בעצם, שהוא מאחד בין הכוח שאומר הכל רע, לבין הכוח שאומר חצי טוב חצי רע. אבל באותה נקודת זמן הוא מאחד... שנייה, חכה. עכשיו, מה זה יוצא? מה? באותה נקודת זמן הוא מאחד את זה עם הכל טוב, וזה לא דומה לדמים שלנו. מה הוא מאחד עם הכל טוב? שהוא מסתכל על החצי כוס. לא, לא, אני לא אמרתי שהוא מסתכל על כל המלאה. אני אומר, בבן אדם עצמו. על החצי כוס ריקה. בבן אדם עצמו מגיע לתובנה שהוא רוצה שהכל יהיה טוב. נכון. ואז הוא אומר... דהיינו רגע, תעצרי פה, שמה זה אומר בעצם? שבן אדם אומר... מה יהיה? עם הכוס מלאה, עם הכוס ריקה, או עם הכוס חצי מלאה, חצי ריקה, הכל טוב. אולי צריך למצוא לזה מילה אחרת? נו, נו, בסדר. אז זה לא דומה לנמשל, אם הנמשל ש... רגע, אז איך זה קשור למה ש... איך זה כן קשור? אבל היה עוד חלק. שום. תראו, כל בן אדם הבן אדם מוכן לפנטז על זה שהכל יהיה טוב, מאוד לא רוצה שהכל יהיה רע, ומוכן להתפשר על זה שחלק טוב, חלק רע. אבל יש שלב מסוים בהתפתחות האישית של הבן אדם, שהוא מרגיש שהשלב שבו הוא אומר זה טוב, זה רע, מצד עצמו, הוא אומר, עכשיו צריך להתקדם לבא, לשלב שבו הכל יהיה לי טוב. עכשיו, ברגע שבן אדם אומר, אני רוצה להתקדם לשלב שבו תמיד יהיה לי טוב בלי חצי כוס ריקה בכלל, שאני לא צריך להתפשר אותו בכלל, מה שבעצם הוא אומר, הוא בעצם אומר שלומר שהכוס ריקה לגמרי, או לומר שהיא חצי מלאה חצי ריקה, זה שווה. אוקיי. בשביל הזהב? אבל זה שווה. אבל זה שווה גם לכוס מלאה באותה נקודת זמן. הוא עוד לא הגיע לזה שהכוס מלאה, זה כבר הסכם שלום סופי. אם כולם הסכימו, אם כל התפיסת המציאות של האדם נעולה על זה שהכוס מלאה, כולה, אז יש הסכם שלום, זה כבר הסכם שלום אין כל הכוחות. ההרגש שלו כלפי שלושת המצבים, זה הרגש שלו טוב, כי
כי כשהכוס מלאה אין ספק שטוב, נכון? הוא אומר, הכל טוב, אז ברור שזה טוב. באמת, שנייה, אני עוד לא סיימתי, נו, כן. כשהכוס, כשהוא מגיע למקום שהוא אומר, אני רוצה לראות את הכל כטוב, השני החלקים הנוספים של הכל רע, וחצי רע, חצי טוב, באים ונהים גם הם טוב. זה בהנחה. שהוא הצליח להגיד, הכל טוב, אני מסכים איתך, זה השלום המודיאלי, שבו גם החמאס, גם הפתח וגם מדינת ישראל עשו הסכם שלום, והם גרים גם ביחד, בסדר? זה האידיאל. אבל בואו נחדד. פתח חמאס מנסים לעשות שלום. מה זאת אומרת? שהבן אדם מתחיל להבין, או לנסות לחשוב, שאולי המחשבה שאומרת הכל רע, והמחשבה שאומרת לפעמים זה טוב, לפעמים זה רע, אולי שתיהם אותו דבר. באדם עצמו יש שלבים מסוימים, התבוננות מסוימת, שגורמת לו לחשוב שהמחשבה שאומרת שהכל רע, והמחשבה שאומרת שזה חצי טוב חצי רע, שתיהם אותו דבר. ואז למה אתה אומר? ואז, או ששניהם רעות, או שעכשיו החיים שלך יותר רעים, או שאולי בזכות זה החיים שלך יותר טובים. מה אני אומר? איזה משפט אני אומר? בתורך. שהכל רע. בתור, אני אסביר לך. עכשיו מה, אני אשפה את השוצים. אני אסביר לך. לקבל את מה שקורה? וגם לא... שנייה. אני מסביר לך. שום משפט לא השתנה במה שאתה אומר. אם חשבתי לפני כן שהכל רע. לא. לא הבנת. אתה בן אדם, יש בתוכך שלושה כוחות. תמיד. בסדר, דבר על שניים שאתה מדבר על האיחוד. הם אותו דבר. הוא אומר, אני לא יודע אם זה רע או שזה רק טוב. אז מה אני אתן? אני אסביר לך. שנייה. לא, הוא נדבר על השניים שמתחדים. שנייה. אתה עומד בצד סופה בתהליך. בסדר? יש תהליך שלושה אנשים. עכשיו אתה מתבונן על הכוחות שבתוכך. אתה מתבונן מעמדה ניטרלית. ויום אחד אתה אומר לעצמך, אולי בכלל אין הבדל בין הכל רע לבין חלק טוב חלק רע. זה הכוונה שאתה מנסה לאחד ביניהם. ההבנה שלך שחושבת שאולי אין הבדל בין הכל רע לבין חצי טוב חצי רע, היא בעצם מבטאת, עכשיו זה לא ההבנה הרציונית, זה תחושה פנימית, יש בתוכך גם תחושה פנימית שאומרת שאין הבדל ביניהם. היא בעצם מבטאת את ההסכם שלום ביניהם. יש בתוכך גם תחושה רביעית, בסדר? אמרנו שלוש, יש גם רביעי, שאומר... אין הבדל בין הכל רע לבין חצי טוב חצי רע. ואני, מה שאומר שגם יש תחושה חמישית שאומרת גם אין הבדל בין חצי טוב חצי רע לבין הכל טוב, ויש תחושה שישית שאומרת שאין הבדל משום דבר לשום דבר. בסדר? אבל אני אומר בעיקרון, יש תחושה בתוך כל בן אדם ובן אדם שאומרת לו, תקשיב, אין הבדל בין להגיד...